מה קורה חברים? צביקה כאן, ואנחנו סוף סוף עם המאביק מיני. שימו לב כמה הרחפן הזה קטן. זה למעשה הרחפן החדש של DJI, ואני נמצא בהשקה שלו באגם TLV, בתל אביב, בנד המגנטיקים למעשה, היבואן הרשמי שמביא את זה לארץ, ואפשר כבר לרכוש את זה היום בחנויות השונות. אבל בסופו של דבר אני רוצה רגע לדבר על הרחפן, כי זה הפעם הראשונה שלו בערוץ, ואני אמרתי לכם שהוא יהיה פה. מדובר ברחפן הקטן ביותר שאתם יכולים לרכוש של DJI. הוא מתקפל לרחפן יותר קטן כנראה מהטלו, המשקל שלו הוא 249 גרם. עכשיו, אחד הדברים המעניינים פה זה ש-DJI הורידו את כל מה שהם צריכים להוריד כדי שהרחפן הזה יעבור את החוקים שיש כרגע בארצות הברית והרבה מדינות נוספות, שזה אומר שצריך לרשיין רחפן מעל 250 גרם. אבל מבחינת נתונים הוא מספק לכם אחלה וידאו ותמונות, אם זה וידאו רזולושן או רזולוציית וידאו של 2.7K או תמונות באיכות גבוהה. הדבר היחידי שאין לו אגב זה חיישנים מסביב, אז אם אתם באים מהמאביקים למיניהם לא יהיה לכם את זה פה. מצד שני יש לכם את המצלמה פה שיושבת על גימבל תלת צירי, שזה שדרוג לכל מי שמגיע כמוני מה-DJI Spark, ואני מקווה היום שאני אוכל להטיס את זה. בכל מקרה אני מתכנן לשים לכם בתיאור של הסרטון פה למטה קישור לוידאו שתוכלו לראות הדגמה של וידאו שהרחפן הזה מייצר, כי הוא מייצר וידאו מצוין. וגם אני מקווה שאני אוכל לעשות סקירה מלאה על המוצר הזה. יש לנו פה את ההשקה של המוצר של המאביק מיני, אבל גם את הרובו מאסטר שאפשר לראות אותו נוסע שם, שגם הוא אני מקווה יופיע אצלנו בערוץ בצורה מתקדמת. מי שמסיע את הרובו מאסטר נמצא שם עם השלט, ואגב יש לו קליעי ג'ל שהם לא כואבים בכלל, אבל זה ממש מגניב לשגר אותם על אנשים ולראות את התגובה שלהם. בואו נחזור חזרה לרחפן שלנו. אחד הדברים שאני גם רוצה להראות לכם פה זה שה-249 גרם כתוב על הרחפן. זה כמה העניין הזה חשוב, האולטרה לייט הזה, כדי שכולם ידעו שלא צריך בעצם לעבור תהליך רישיון. וזהו, מה עוד אנחנו יכולים להגיד עליו? כרטיס זיכרון, סנסורים, יש לנו את ה-VPS, שזה Visual Positioning System, שנמצא בחלק התחתון שלו, ואין חיישני התנגשות מסביב, אז אתם רוצים להיות זהירים איתו. מצד שני, אם אתם מטיסים אותו במרחב סגור, שזה אפשרי, הרחפן הזה מגיע עם מגני פרופלורים בגרסת הקומבו, ככה שאתם עדיין תוכלו להסתכן קצת אם זה מה שבחרתם לעשות. זהו, החבר'ה פה עכשיו יוצאים, אנחנו נצא פה אני מניח לטיסה, אנחנו... וואו, קורה פה. רוצה לתקוף מישהו? אתה תוקף? אז בואו רגע נטיס את הרחפן ונראה איך זה. מה אתה אומר, רונן? השלט של המאביק מיני, יש לנו שני סטיקים. וואו אחי, לקחו לנו את הכפתור של הספורט, הבנתי, הוא עכשיו נמצא באפליקציה החדשה. הוא נמצא פה? אוקיי, זה כפתור שנקרא פי. מעבר לזה יש לנו גם וידאו, פוטו, כמו שאפשר לראות מצד ימין, כפתור הקלטה. אין לנו כפתורי קסטום בצד השני, מה שהייתם רגילים אליהם לא קיימים פה, אז מישהו שואל על ההבדלים, זה ההבדלים. הכל דרך המסך, דרך אפליקציה. אבל עדיין השאירו לנו את הכפתור, כמובן הקלטה, כפתור העברה ממצב צילום וידאו למצב תמונות, ואת הטוגל של שינוי הזווית של הגימבל. וחזרה הביתה. חזרה הביתה, נכון, וגם גימבלים מתנתקים, זאת אומרת גם את זה הם השאירו. אבל מבחינת הרגשה, הרגשה היא אותה הרגשה של השלט. גימבלים נתיקים. עכשיו, האפליקציה עצמה, חשוב לציין, זה אפליקציה אחרת. זה לא האפליקציה שאנחנו מגיעים אליה, זה לא DJI Go. זה ה-DJI Fly. כבר אפשר לראות את הוידאו, היא מתחברת אגב הרבה יותר מהר ממה שהרבה אנשים כבר אמרו לי, וזה גם אני רואה את זה בפעם הראשונה. יש פה הרבה פחות נתונים, הרבה פחות נתונים ממה שאנחנו רגילים לראות, אבל כמו שאתם רואים עדיין הרחפן טס יפה, latency בקרבה, כמו שאפשר לראות פה, latency מאוד נמוך. זה אומר שאנחנו מקבלים את הוידאו פיד די מהר, וזה משהו שהוא באמת חשוב. מבחינת טווחים אנחנו לא נבדוק פה את זה מן הסתם כי אנחנו בישראל, אבל לטווח קשר עין אתם תגיעו עם זה בכיף. שימו לב שבישראל, כמו שאמרתי, אנחנו 2.4 ג'יגה ולא 5.8, אז 4 קילומטר טווח שמדברים עליו, כנראה שנקבל פה משהו באזור ה-500, לפחות לפי מה שבנד המגנטיק מצהירים עליו. גם אגב, לדים שמראים לנו את מצב הסוללה של השלט עצמו. על המסך עצמו אנחנו נראה גם את זמן הטיסה, בואו נשנות את הסוללה. יש לנו את ה-EV אקספוז'ר של חשיפה. אתה עדיין, הבנתי שאתה לא יכול לשנות פרמטרים של צילום ידני פה. בוא נבדוק את זה. אין לנו כרטיס SD, אני לא יודע אם הוא ייתן לנו את זה. אבל כעיקרון אני מכיר שאין לנו פרמטרים של צילום ידני פה, אני חושב שיש רק חשיפה. קאמרה. לא, אין לנו יותר מדי. רק אנטי פליקר וכאלו. זה אחת הבעיות, אז מי שרוצה לצלם מקצועי שיבין שכנראה פה אתם צריכים לקפוץ כנראה למאביקים המקצועיים אם אתם רוצים לשלוט בפרמטרים שלכם, בין אם זה לדוגמה שאטר ספיד וכאלה. שכן, יש לנו אפשרות לעבור בין 2.7 ו-30 פריים או להוריד פריימים או לרדת ל-1080-60 פריים.
יש לנו, בצילום עצמו יש לנו משחק, ברזולוציה צילום כמו שוטר, אסה וכולי, אין לנו את האסה. תגיד, עכשיו יש גם את המצבי קוויק שוט. קוויק שוט אמור לשבת פה בגלל שאני בלי כרטיס, אני לא יכול להיכנס. הבנתי. אז בקוויק שוט אפשר לעשות גם דברים כמו סיבוב סביב, אם אתם רוצים שהוא יסתובב סביבכם, הרחפן עדיין יוכל לזהות אתכם, אתם תסמנו לו את זה, אבל אתם לא תוכלו להפעיל מצב של עקוב אחריי נכון לעכשיו. אז אני מחכה לעדכון גרסה של DJI או משהו בסגנון הזה, שבאמת תהיה בו תעקוב אחריי, כי לי זה ממש קריטי. אם ראיתם את הסרטונים שלי, ראיתם שהרבה פעמים הרחפן עוקב אחריי, ולא משנה אם אני כרגע נוסע על קורקינט או משהו בסגנון הזה, ואני חייב את הפיצ'ר הזה, שלצערי אין פה כרגע DJI. אני מניח יודעים את זה, יש גם הרבה דיבור על הרזולוציה, הרבה אנשים אומרים ש-DJI יצרו בכוונה את ה-2.7K. סך הכל אני עדיין מאוד רוצה את הרחפן הזה, גם בסקירה בערוץ וגם באופן כללי, כי זה יאפשר לי לצלם שוטים שהם, שוב, בלי העקוב אחריי. וזהו, זה הצליל שלי ללכת לאכול, מקווה שנהנתם רגע מהסרטון הזה. זה היה הטיסה הראשונה שלנו למאביק מיני פה בערוץ קופטר דיל. אני מבטיח לכם שיהיו עוד הרבה רחפנים, וכמו תמיד אני אראה אתכם בסרטונים הבאים. אני הייתי צביקה, יש לי המלצות לסרטונים אחרים שאתם יכולים לראות פה ממש בצדדים שלי, ואם אתם רוצים לראות אותי משתלט על העולם, אתם מוזמנים להיכנס לרוטור דיל שעבר עכשיו את המיליון צפיות. מזל טוב לרוטור דיל, כנסו לערוץ הזה, תגידו לשם מזל טוב. יאללה ביי.